הרב היה גבוה, תמיר, חזק, לא חשבו בכלל שהוא ייפטר. היום חמישי, כ' תמוז, תש"י. הוא בבוקר אמר, אני רוצה להגיע לפה, אמר להם, אתם רואים פה את העץ חרוב, מה סימן עם המקל, פה יושב כעיליתיה. אף אחד לא הבין מה פתאום כאילו, אבל הוא אמר להם, אני יודע שזה הסוף. הסימן שלכם, שלמרות שזה חודש תמוז, אתם תראו ירד פה גשם שוטף, תגברו אותי עם שיר השירים לפני שבת. אף אחד לא הבין, הוא חזר לבית, אמר שהוא מרגיש חלש, נתנו לו איזה תאנה לאכול, המשיך בסדר יום שלו הרגיל, בערב פשוט נפטר לבית עולמו, בעיטת נשיקה, וקראו גם למשפחה משאר מקומות בארץ, בעצם הזמינו אותם ליום שישי, להגיע לפה, עד שגמרו את הכל, אמרו שיר השירים והתחיל גשם שוטף. למעשה ביום ראשון הגיעו קצינים של הג"א למוץ מה זה הדבר הזה, שקוברים בשטח שלא מיועד לקבורה, וניסו לחפור, כל מי שנגע בציון, אין כאן המקום להאריך, המקום היום מוכר ברשויות. גם מקרקעי ישראל מכיר במקום הזה כמו אחוזת קבר. יש פה למעלה הר מולנו שנקרא תל הזקה. והעמק הזה, שפה אנחנו נמצאים, כאן בעצם התרחשה מלחמה עולמית בין דוד המלך ובין גוליית. היה פה מלחמה רוחנית גדולה שממנה, במקום הזה, דוד המלך יצא למלוך. זאת אומרת, יש פה מקום שהיסטורית הוא מקום שהוא נקודת מפתח מאוד מאוד לגאולה של עם ישראל. כל המלחמות של יהושע והמלכים בעצם הסתיימו פה. ובאמת המקום הזה הוא עכשיו באמת מקום תפילה. עד לגאולה השלמה שבעזרת השם נחזור כולם לבית המקדש.